טל זאת אני שמה, מקיבוץ הזורע, אמא של דני ובני. כן, אני רוצה לדבר איתך. מה קורה בפנימיה? טוב, טל, תשמעי, אנחנו לא מוכנים שזה ימשיך ככה. זה בלתי אפשרי. אנחנו מבקשים, טפלו בנושא הזה, כי זה כבר באמת עובר כל גבול. עובר כבר כל גבול. אני לא יכולה, זה בלתי אפשרי. לא, טל, אני לא מוכנה, זאת פשוט שערורייה. אני רואה שהם שותים ומעשנים, והם גם מתלבשים באופן זוועתי. מה, יש מדריכים? יש מדריכים בפנימיה? תגידי לי. הילדים נוסעים באוטובוסים שעות עד שמגיעים לפעולה. כשמגיעים לפעולה זה משהו בלתי נסבל. אני לא מוכנה שזה יהיה ככה, זה חייב להפסיק להתנהל ככה. למה אני? תשמעי, אנחנו לא מוכנים יותר, אי אפשר ככה. אני שולחת את הילדים שלי, הם שם כל הזמן ואני לא אוכל לסמוך על אף אחד. אני מריחה את הסיגריות ואני מריחה את האלכוהול, ואנחנו ממש חרדים, ואני מתחילה לשקול להעביר את הבן שלי לשומריה. זה חייב להיפסק, אין כאלה דברים. לא, אני לא מוכנה. רגע, אני כבר באה. וגם הילדים הם מתלבשים לא יפה.